אהלן, אני רוצה שנדבר על כמה עקרונות בסיסיים של טאי צ'י. יש כל מיני עקרונות ותוך כדי האימונים אנחנו נתקדם ונתקרב אליהם ונטמיע אותם גם בתנועות של הטאי צ'י ובחיים בכלל. ואני אוהב לקרוא לטאי צ'י, לא ללמוד טאי צ'י, יותר לדעת טאי צ'י. כי ללמוד זה משהו שהרבה פעמים נשאר בגדר לימודים כשאנחנו עושים איזה קורס או מנסים לקרוא משהו. פה אנחנו רוצים להכניס את העקרונות האלה לחיים שלנו ואנחנו עושים את זה דרך התרגול, וכל פעם שאנחנו מתרגלים תנועה משתדלים שהיא תהיה תנועה נכונה ולכן עושים את התנועות לאט בטאי צ'י, ועם הזמן מכניסים עוד ועוד עקרונות בכדי שהעקרונות האלה יהיו בכל תנועה. ויש כמה עקרונות, מתחילים 10 עקרונות בסיסיים ויש עוד ואפשר להרחיב את זה, ואנחנו נתחיל לדבר על העקרונות האלה. אז נתחיל בעיקרון הראשון, כסו לינג דינג ג'ין, להעלות את הכתר ולהרים את הרוח, הספיריט, הרוח שלנו. יש לאפשר לאנרגיה לעלות למעלה לכיוון הקודקוד, לכיוון הראש. לא להשתמש בכוח, אחרת שרירי הצוואר יהיו נוקשים, בזרימת הדם תיפגע מעט מהנוקשות. התחושה צריכה להיות טבעית וכלילה, לשחרר את כל עודף השימוש בכוח שלא באמת צריך אותו. העיקרון הזה לא תמיד קל להבנה, להעלות את הכתר ולהרים את הרוח. קצת מוזר, אבל אפשר לחשוב על הרעיון הזה כאל הרמה והעלאת המורל ותחושת החיוניות. מבחינה גופנית יש להאריך את הצוואר, להכניס את הסנטר טיפה פנימה, ואז הקודקוד ידחף לכיוון השמיים. והאנרגיה תעלה. במנח כזה המבט יפנה מעט בזווית כלפי מטה לכיוון האופק, וניתן להרגיש את הקודקוד או לדמיין את הקודקוד תלוי על חבל דק, ותחושת כלילות עוטפת אותו. הגוף מונח על השלד של הגוף כמו על קולב משולש. הראש תלוי על חוט שהוא לא נמצא בעצם בחלק הכי גבוה שלנו אם אנחנו עומדים ישר, טיפה אחורה, איפה שהרבה פעמים מתחילה הקרחת, ואז אנחנו עם החוט, אם אנחנו תלויים מחוט שנמצא פה, אנחנו נעמוד ככה עם הסנטר קצת למעלה. עם החוט טיפה אחורה ומרים אותנו הכי גבוה שהוא יכול, הסנטר טיפה מטה, הצוואר משוחרר כי אנחנו תלויים על חוט, הגוף על קולב, תלוי כמו על קולב של בגדים, וכל השרירים שאנחנו לא צריכים אותם ליציבה נרגעים ומשוחררים כלפי מטה. זו העמידה היציבה שלנו גם כשאנחנו עושים את התרגול טאי צ'י, את החימום, וגם כשאנחנו הולכים. אנחנו לא מרימים את הצוואר למעלה ואז החוליות הצוואריות מכופפות אחורה, אנחנו מורמים על ידי חוט, כמו בובה על חוט מפה, והסנטר טיפה למטה, מכניסים אותו טיפה פנימה, אם צריך, לא בקיצוניות, טיפה, ואז המבט הוא לאופק וטיפה מתחת. זו ההליכה שלנו, לא צריך ממש להסתכל על הרצפה ולא צריך להסתכל על השמיים. ככה אנחנו הולכים. ואפשר לתרגל את זה בכל מיני אופנים, את העיקרון הראשון. קודם כל, למשך כל התרגול, כשאתם עושים את התרגולים איתי, אתם יכולים לדמיין את העיקרון הזה ומדי פעם להיזכר בו ולהקפיד עליו. אני מדבר עליו גם בסרטונים האחרים, ופה אנחנו עושים הסבר קצת יותר מעמיק. אבל גם אם אנחנו הולכים בעצמנו בבית, למטבח, לשירותים, לחדר שינה, לסלון, אנחנו יכולים ללכת ולדמיין את עצמנו תלויים מחוט במיקום הנכון, סנטר טיפה למטה, כתפיים משוחררות, שרירי הצוואר משוחררים, ואנחנו הולכים. אנחנו מדמיינים גם שהאנרגיה באה מהרצפה והולכת למעלה. כשאנחנו עושים את זה, את השבירה הזאתי, וכמובן אני מקצין בתמונות, אף אחד לא הולך ככה, אבל הרבה אנשים הולכים טיפה, מכופפים את הגב טיפה אחורה או טיפה קדימה, שזה הרגילים גם עם השנים, גם בגלל הטלפונים, גם בגלל העבודה של המחשב, וזה הרגלים שפוגעים במבנה שלנו, בשלד שלנו, בשרירים שלנו, והגוף צריך לפצות על ההטיה הזאת. ולכן העמידה הנכונה היא כזאת, ואנחנו יכולים לתרגל אותה בהליכה, בעמידה ובכל מיני תנועות כאלה, גם כשאנחנו עומדים ופרקים ברמזור. אז נכון, לפעמים רואים אותי עומד בכל מיני מקומות, מחכה למשהו, לרמזור, ועושה את זה. חוץ מקצת שחרור של הגב והכתפיים והשכמות, אני גם מקפיד על זה באותה תנועה. וגם בהליכה אפשר להקפיד על זה ולהשתמש בזה במשך היום.
אז תנסו היום כמה דקות בכל מיני מצבים, ותנסו להרגיש גם את החלק הזה, גם שהגוף משוחרר למטה, לא נפול, נוזל, משוחרר למטה על השלד, יציב, תלוי מפה, לזכור את המשולש הזה, והגוף, השרירים שלו, יורדים למטה ועומדים על השלד בצורה נכונה. תודה רבה ותנסו את זה.